ידע מה לעשות. אני כל כך נהנה. אז תמכו לי כפיים שאני אשתוב. צריך לעשות קטע שהפרזה הראשונה בגיטרה היא קשה. לא יודע אם... איך זה הולך? כן. זה, הגיטרה הזאת היא פתולה. יש לי בבית 36 גיטרות. ומשום מה, כשרציתי לקנות אותה, אז חשבתי על צ'ט אטקינס. אבל היה לו כזה ניילון, ונגמרו. אז אמרתי, אמרו, שבוע הבא יגיע. אתם מכירים את זה? שבוע הבא יהיה לנו? אמרתי, אני אקח את זאת, ואחר כך אני אבוא, אני אחליף, הם אמרו, זה בסדר, אין בעיה, יופי. בינתיים נשארתי איתה, וזה כי כמובן השבוע הבא לא הגיע אף פעם. זה נקרא אוטוטו צ'יק צ'אק נוריס. בדיוק. אז נשארתי עם הגיטרה הזאת, ויש לי, אני יודע, יש פה הרבה גיטריסטים מעולים בקהל. אני לא יודע אם אתם יודעים, אני לא אגיד, אזכיר את שמותיהם. יש לי גיטרות אקוסטיות נפלאות של מרטין ושל גיבסון, וניסיתי לשים פיקאפים מכל מיני סוגים, אבל מכל מיני סיבות טכניות השקעתי את כל הזה, אבל זה לא מצלצל טוב. ופתאום הבן שלי מנגן על זה, ואני אומר לו, אז רגע, זה נשמע מצוין. אז הוא אומר לי, כן, אבא, כן, זה, אתם יודעים, 10 מהגיטרות שלי כבר אצלו בחדר, אימץ אותן. זה סיפור ששמעתי מאחד שמו ג'ו, וכך הוא סיפר. ב-1965 היה בירושלים בחור כושי בשם דון. באותה תקופה הוא היה מנגן גיטרה ושר במקום שנקרא מרתפי סורמלו. לפני זה הוא היה מתאגרף. ודון היה בחור יפה ונחמד וטוב וכל השאר, אבל מה היה לו דבר אחד מוזר? כל מי ששאל אותו מאיפה אתה בא דון, הוא היה אומר, אני מהמאדים. עד שיום אחד בא לבר איזה בחור אחרי ההופעה שואל אותו מאיפה אתה דון, דון אמר אני מהמאדים. הוא התרגז, חשב שהוא צוחק עליו. התחילו מכות. אז הבחור גמר בבית חולים ודון גמר במעצר במשטרה במגרש הרוסים. למחרת בבוקר קראו לו לחקירה ודון אמר אין לי מה להגיד לפני שאני רואה קונסול של מאדים ועורך דין, כי אני לא אזרח פה. החזירו אותו למעצר. למחרת בבוקר קראו לו שוב לחקירה ושוב נשנה הסיפור. שוב לחקירה, שוב נשנה הסיפור. אחרי התייעצות החליטו לשלוח אותו לתלביה, בית חולים למשוגעים, למה שנקרא... הסתכלות! הסתכלות! יש פה כמה... מתורגלים. היה אז יום רביעי בבוקר, ניגש הפסיכיאטר, דוקטור לינדן שטראוס, לדון, אומר לו שלום, דון. דון אומר לו שלום, והדוקטור אומר לו, תראה דון, אני שמעתי שבאת ממאדים, ודון אומר, כן, זה נכון. והדוקטור אומר לו, ולמה שלא תחזור לשם? ודון אומר, מה, אתה משוגע? אם אני אחזור למאדים ואגיד שבאתי מכדור הארץ, ישימו אותי ישר בבית משוגעים. אנשים רצים ברחובות, נעים במדרגות מאות של החיים. יש עם רמקו צועק, איך הוא צועק, כן. יש אלוהים. יש אלוהים. איש אחר עם רמקול אומר שיש קרקס, אבל פה בעיר יש קרקס מוצלח יותר. בצפון משתוללת מלחמה, אומרים שהעולם מלא משוגעים, מרים מלאים בודדים ושיכורים, כן, ברדיו. אנשים מתאבדים, אני כותב כל יום והולך לעבודה. יש ילדים שמראים לי את האלוהים.
מישהו משוגע וזה לא אני. מישהו משוגע וזה לא אני. They come to take me away. מישהו משוגע, כן. זה לא אני. אני כותב כל יום והולך לעבודה. יש אלוהים שמרים לי את האלוהים.